אחר הצהריים טובים. אני אתייחס לנושא מנקודת המבט, כפי שצוין, שאיש מודיעין שעסק, ואשת מודיעין שעסקה בשנים ה-20 ומשהו 30 שנים האחרונות במזרח התיכון מכל מיני זוויות ראייה, והמשמעות של זה גם למזרח התיכון וגם למדינת ישראל. הטענה הראשונה שאני רוצה לומר היא שהציוויליזציה האסלאמית מצויה בהתנגשות גם עם ציוויליזציות אחרות וגם בתוך עצמה, ושני התהליכים האלה מזינים זה את זה. ולמעשה מה שאנחנו רואים במזרח התיכון זה מספר תהליכים תרבותיים, דתיים ופוליטיים שמעצימים, בחלקם מעצימים את ההתנגשויות ובחלקם הם מתנים אותם. בקצרה אני אזכיר שניים מהם, מבלי להיכנס לפירוט בלוח זמנים שעומד לרשותנו. האחד, הוזכר כאן המאבק בין איראן והשיעים לבין הסונים, שאנחנו רואים אותו היום גם בעיראק וגם בלבנון בימים האחרונים באינטנסיביות רבה. בשניהם אנחנו מדברים על מאבק עדתי, דתי, פוליטי, לביסוס השינוי במעמדם של השיעים בשתי המדינות האלה. כל זה בסיוע מסיבי של איראן. שני הדברים האלה מחזקים את הראש בקרב כל המדינות האחרות במזרח התיכון, ולא רק ישראל, שבעצם השיעים מאתרים הזדמנות היסטורית לצאת ממה שנקרא תקיעה, ההסתתרות לאקטיביזם דתי ופוליטי. צריך להגיד, למאבק הזה יש גם אספקט לא דתי, אלא אספקט של ערבים מולשים, מול פרסים, שהוא עתיק יומין. המאבק השני, המאבק בין הגורמים הסונים הרדיקליים, גורמי אל-קאידה וג'יהאד עולמי אחרים, שפועלים כנגד גם ההנהגות הכופרות של מדינות ערב הסוניות וגם נגד השיעים באזור. שני המאבקים האלה בו זמנית מצויים גם במאבק נגד הציוויליזציה האחרת, הציוויליזציה המערבית ובראשה ארצות הברית. ולכן איראן פועלת בנחישות נגד השטן הגדול ונגד השטן הקטן שהוא השלוחה של ארצות הברית, ישראל במזרח התיכון, והסונים הרדיקליים מפעילים טרור כלפי כל מי שמשתף פעולה גם עם המשטרים הכופרים וגם עם ארצות הברית. צריך לומר שלשני המאבקים האלה בתוך האסלאם יש משמעות חמורה במיוחד בעבור ההנהגות של מדינות ערב הסוניות הפרגמטיות. מצד אחד, אלה חוששות מההתחזקות של איראן השיעית, ומצד שני, הן נדרשות להתמודד, בעיקר איראן שחותרת לנשק גרעיני כמובן, ומצד שני, הן נדרשות להתמודד עם טרור מבית ששואב את ההשראה שלו מהג'יהאד העולמי, כשברקע, צריך לומר, הערצה גוברת בקרב הציבורים במדינות האלה כלפי איראן ובן לאדן, שנתפסים כגיבורים בהשוואה למדיניות הכנועה כלפי המערב וכלפי ארצות הברית של המשטרים. לכן מה שאנחנו רואים בשנים האחרונות זה דיכוטומיה בהתנהלות של המדינות הסוניות הפרגמטיות. מצד אחד הן ממשיכות להישען על ארצות הברית מבחינה אסטרטגית, ומצד שני הן פותחות ערוצי הידברות עם איראן כדי לא לנקר אותה. במקביל, והייתי אומרת כמו שאומרים בעברית, הפוך על הפוך, אנו מצויים כיום במצב בו שני איומים מרכזיים בסדר היום של ישראל, הגרעין האיראני והטרור, מוצבים גם בראש סדר היום של המדינות ערב הסוניות. למעשה מה שקרה הוא ששתי התופעות של האסלאם הרדיקלי הסוני והתחזקות האלמנט השיעי ואיראן באזור, שיש להם בכל מה שקשור לישראל, יש להם אג'נדה משותפת, דווקא תרמו להתפתחותה של מגמה הפוכה. במקום לחזק את ההתנגדות לישראל באזור, מקרב המדינות הפרגמטיות יותר, הם חיזקו את האינטרסים המשותפים בין ישראל למדינות ערב הסוניות. מילה אחת נוספת על התפתחות חשובה שצריך לזכור אותה לפני שאנחנו עוברים לסיכומים, היא העובדה שאנחנו, מה שאנחנו קוראים תהליך הדמוקרטיזציה שארצות הברית ניסתה להכניס למזרח התיכון. מה שראינו כתוצאה מזה זה שציוויליזציה אחת, האסלאמית, בחלק מהמקומות, לוקחת כלים מהציוויליזציה האחרת ומשתמשת בהם מבלי שהיא מקבלת את כל הערכים של הציוויליזציה האחרת. ועל זה כולכם יודעים, ראינו את החמאס בעזה ואת האחים המוסלמים במצרים וירדן ואת חזבאללה בלבנון. המסקנה הסופית של התופעה הזאת היא שלהבנתי לא ניתן לבצע טרנספורמציה של ערכים מציוויליזציה אחת לשנייה. לפני שאני עוברת לחלק של הסיכומים של מה צריך לעשות כפי ששאלו אותנו בהצגת הנושא, אני רוצה לומר שתי מילים על הזירה הבינלאומית. הזירה הבינלאומית היא חשובה מאוד מכיוון שחלק מהמאבק הוא נגד הציוויליזציה האחרת וחלק מהמאבקים הם תוצאה של ההתנהלות הבינלאומית גם במזרח התיכון שעליו אני מתרכזת. אמר קיסינג'ר בפתיחה של הכנס הזה אתמול וגם במאמרו בוושינגטון פוסט, דיבר על שלוש מהפכות, אני רוצה לצורך העניין להזכיר שתיים.
אחת זה השינוי שמתחולל באירופה, שהנקודה החשובה מדבריו המעניינים בנושא הזה היא העובדה שהממשלות באירופה לא מצליחות לאמץ, לא מצליחות לגייס את הציבורים שלהם למטרות שבהם יש הקרבה כלשהי, ולכן, לצורך הנושא שאנחנו מדברים עליו, אין בממשלות האירופיות היום political will, רצון פוליטי להיכנס לאימותים שהאחריתם עלולה לחייב את הציבורים שלהם להקרבה מכל סוג שהוא, כלכלי, פוליטי, צבאי. והשנייה שמזכיר קיצ'נדר, המהפכה השנייה של תזוזה של מרכז הכובד של היחסים הבינלאומיים מהאטלנטיק לפסיפיק ולאוקיינוס ההודי. לצורך הנושא שאנחנו מדברים עליו, מלכה עזרה חבות שהוא עושה, המשמעות היא שנכנסו למשחק הפוליטי שחקנים חדשים, שחלק מהם מציביליזציות אחרות, אבל בוודאי יש להם אינטרסים פוליטיים אחרים. והתוצאה היא שכיום, כדי להגיע, מכיוון שאנחנו במדיניות שמנסה לגבש קונצנזוס בינלאומי בסוגיות הכבדות, כמו הסוגיית הגרעין האיראני, התוצאה היא שהסיכוי שאנחנו נגיע למחנה משותף של הקהילה הבינלאומית, שיהיה מחנה משותף שיוכל לייצר מהלכים חריגים ולחצים חריגים על המדינות הרדיקליות, הוא קלוש ביותר. צריך לומר, הגורמים הרדיקליים באזור מבינים את זה. ולכן, איראן לא מודאגת יתר על המידה ממהלכי הקהילה הבינלאומית נגדה, וממשיכה בפרויקטים שלה ובסיוע לפרויקט הגרעין ובסיוע לחיזבאללה, וגורמי אל-קאעידה פוגעים בכל מי שהם יכולים לעשות. מה צריך לעשות? אני אקצר בדבריי, השעון המתקתק, אני אומר רק שלושה דברים מתוך הדברים האחרים. אחד, מי שטוען שהזמן משחק לטובתנו, כלומר שהמשטרים הרדיקליים, ובעיקר הכוונה לאיראן, ייעלמו בקרוב, ספק אם הוא צודק לשנים הקרובות. כיום, לפי הבנתי, מי שתולה יעבור בשינוי משטר באיראן, זה רק מי שרוצה לדחות מהלכים משמעותיים נגד איראן. יש גישה אחרת שגורסת, בואו נדבר, דיאלוג עם הגורמים הרדיקליים, מושגים יפים ונכונים, אבל התוצאה תהיה הפוכה להבנתי, וזה הניסיון המצטבר. הגורמים הרדיקליים מבינים שמציעים להם עסקה שיש בה מקלות וגזרים, הם מבינים שברגע שאמרו להם מקלות וגזרים, אין כוונה להפעיל מקלות, יש כוונה להפעיל גזרים. ולכן המשמעות מבחינתם, ככל שהם נוקטים במדיניות יותר לעומתית ומתנגדת, ככה באים אליהם עם הצעות מנקודת פתיחה יותר טובה להם. הנקודה השלישית היא רווחה כלכלית. המזרח התיכון, זה נאמר בהרבה פאנלים ששמעתי בימים האחרונים, המזרח התיכון חייב תרומה, והמשטרים הקיימים חייבים תרומה של רווחה כלכלית, כדי להוציא את הבסיס של הדאווה של הגורמים הרדיקליים. לשתי נקודות סופיות. האחת, צריך להגיד, המערב חייב לגבש מדדים, בנצ'מרקס, להבחנה בין מדינות סוררות, לבין מדינות שתומכות ביציבות אזורית. הקריטריון צריך להיות תגמול למדינות שתומכות ביציבות אזורית וענישה רצינית, משמעותית, למדינות סוררות. והמסקנה היא שאין למערב ואין לישראל ברירה אלא להיות נכונים להתמודד גם עם האסלאם הרדיקלי הסוני וגם עם איראן, תוך נכונות לשלם מחירים כלכליים ופוליטיים ואחרים, כדי לא רק לנצח בהתנגשות בין הציביליזציות, אלא גם למען העולם האסלאמי הפרגמטי, שמצפה לכך למרות שהוא לא רוצה לשים את עצמו בצד, באופן גלוי בצד הזה של המתרס.